שופטים ושוטרים. התורה מפרטת שופטים ושוטרים. למה התורה מפרטת שצריך למנות שופטים ושוטרים? למה לא מספיק לומר, תקים לך בית דין, מערכת בתי דינים, עם כל מה שכלול במערכת של בתי דינים. למה צריך לפרט שופטים, שוטרים? יש בבית הדין גם ספרה דדיינה, גם את הסופר של הדיינים. אולי גם אותו תכתוב שצריך. לבית הדין יש כמה וכמה תפקידים. תדאג שיהיה בתי דינים בכל ערי ישראל. שופטים ושוטרים. שפירות. שופטים ושוטרים. היותר מעניין שבפרשת ניצבים כתוב שם, אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם, ראשיכם שבטיכם, זקניכם ושוטריכם, כל איש ישראל, טפכם נשיכם וגרך אשר בקרב מחניך, מחוטב עציך ועד שואב ממך. מי חסר ברשימה? השופטים. אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם, ראשיכם, שבטיכם, זקניכם ושוטריכם. רק השוטרים. איפה נעלמו השופטים? בפרשת שופטים הזכירו אותם, שופטים ושוטרים תיתן לך. בפרשת ניצבים השופטים לא מוזכרים, מוזכרים רק השוטרים. זקנים. זקנים זה השופטים? זה התלמידי חכמים. איפה נעלמו השופטים שלנו בפרשת ניצבים? איפה? מה קרה להם? למה לא הזכירו אותם ברשימה רק את השוטרים של השופטים? פלא עצום. מעניין. אצל האשת חיל כתוב שם, טעמה כי טוב סחרה, לא יכבה בלילה נרה. אתם יודעים שגם אצלי בבית בלילה יש מנורת לילה? גם אצלי בבית יש, כל הלילה יש מנורת לילה. מה זה לא יכבה בלילה נרה? בכל בית בלילה יש איזה נר, איזה מנורת חשמל, איזה מנורת לילה שדולקת, כדי שלא יהיה חושך מצרים. אלא מה, זה בא להגיד שהיא עירה בלילה? מה, היא לא יושנת? כולם יודעים שבלילה יושנים, זה א' ב' של בריאות, הרמב״ם כותב שצריך לישון 8 שעות בלילה. אז מה זה הפסוק, לא יכבה בלילה נרה? האשת חיל, גם בלילה הנר שלה דולק. מה כתוב כאן? יפה מאוד. כתוב בשיר השירים, כחוט השני שפתותייך ומתברך נווה. שלמה המלך בשיר השירים, החתן, הארוס, משבח את המאורסת שלו, את הכלה שלו, אומר לה, כחוט השני שפתותייך, השפתיים שלך, הם כחוט השני. שני זה צבע אדום עז, אדום חזק. הוא אומר לה, יש לך שפתיים אדומות, חזק, חזק. הן מאירות. אדום זה מאיר? ממתי אדום מאיר? לא יודע, אני חושב שזה אפילו דוחה. כשיש שפתיים אדומות חזק, זה גורם לרתיעה. אימאלה, מה הולך שם? יותר מזה, מה זה כחוט השני שפתותייך? חוט השני, בחז"ל ידוע, שבבית המקדש ביום הכיפורים, היו קושרים את השעיר לעזאזל עם חוט שהיה בצבע שני,
וכשהסעיר היה מגיע לעזאזל ומגלגלים אותו מההר, אז הוא היה חוט מלבין, עובר מצבע שני לצבע לבן, כמו שכתוב בפסוק, אם יהיו חטאיכם כשנים, כשלג ילבינו. זאת אומרת, השני מזכיר עבירות, אדום מזכיר פגם, חוט השני בבית המקדש, זה הזכיר את הפגמים של עם ישראל, וכשזה היה מלבין, ונהיה לשון של לזהורית, זה היה נהפך הלשון של לזהורית ללבן, זה מזכיר את הליבון, כפרת העוונות. אז מה הוא בעצם מפרגן לה בשיר השירים, והוא אומר, כחוט השני שפתותייך. השפתיים שלך זה כמו חוט השני, לכאורה שני, זה מסמל פגמים, עוונות, אם יהיו חטאיכם כשני, כשלג ילבינו. אז מה השבח המיוחד לדמות את השפתיים שלה לחוט השני? ידוע מאמר חז"ל, בעידנא דמשיחא חוצפא יסגא. חז"ל אומרים שלפני שיבוא משיח צדקנו, החוצפה יסגה, תלך ותגדל, תלך ותעלה. וכמו שרואים היום, וחז"ל שם מתארים, בן קם באביו, בת באמה, כלה בחמותה, כולם על כולם. נערים ירהבו בזקנים, צעירים, במבוגרים. ואני רוצה פשוט לנסות להבין, יש סיבה או שזה ככה? כאילו זה משהו שאי אפשר להסביר אותו למה זה קורה. יש סיבה שגורמת לחוצפה הזאת? יש משהו שעומד מאחורי זה? למה דווקא ככל שמשיח יתקרב, ככה החוצפה תלך ותגדל? למה? יש משהו באוויר שגורם לזה? חיידקים, קורונה, מה? מה גורם לחוצפה? כי מה? מה יש באוויר? מה? בגלל שכדור הארץ מתחמם? אולי. אומרים שכדור הארץ הולך ומתחמם. אז אולי בגלל שיש יותר חום, אנשים עצבניים, אז נהיה חוצפה. זה יכול להיות שזה בגלל זה? אולי. אנחנו היום בעזרת השם ננסה להסביר. זהו, זה פחות או יותר השאלות שאנחנו רוצים לעמוד עליהן היום. אני רוצה ברשותכם היום שהשם יזכה אותנו לומר יסוד ענק, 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 מאוד מאוד חשוב בחינוך ובשלום בית. משהו מאוד מאוד יסודי וחשוב שפשוט הצלת חיים, מי שלא יודע אותו, לא יודע את אחד הדברים החשובים ביותר בחינוך ובשלום בית. אלה הצעירים שנמצאים כאן שהם עוד לא נשואים, התמזל מזלם שהם באו לשיעור הזה. אני אספר לכם איזושהי תופעה של הורים שבאים ומדברים והם אומרים, תשמע, אני לא יודע איך להסביר מה קורה לבן שלי. אני קונה לבן שלי אופניים חשמליות. יצאתי איתו בחופש, יצאנו, איפה לא טיילנו. אני נותן לו כל שבוע דמי כיס. נותן לו את הנשמה לבן הזה, והוא לא שם עליי. אתה יודע על מי הוא שם? על החברים שלו. מה החברים אומרים? איך החברים מתלבשים? איך החברים מדברים? איך הם מסתפרים? זה האלוקים שלו, החברים. ואני אומר לו, תקשיב, החברים לא נותנים לך את מה שאבא נותן לך. הם לא הוציאו אלפי שקלים על אופניים, הם לא דואגים לך לביגוד, לאוכל, למיטה, מזגן בחדר. אתה את כל זה לא מקבל מהחברים.
את זה אתה מקבל מאבא ואמא. אז למה עליי כשאני אומר לך משפט, אתה אומר לי, די, תחובר לי, נמאסת? וכשהחבר שלך הזה, הלא נורמלי הזה, עם הקרחת, אומר לך מילים, כן? ועשית ככל אשר יורוך. אפילו יאמרו לך על שמאל שהוא ימין, או על ימין שהוא שמאל. קדוש! קדוש! בחור בן 15, אתה שומע לו יותר מאבא? אבא שלך בן 45. יש לי ניסיון חיים פי אלף ממנו, ואני אוהב אותך, ואתה נשמה שלי, ואתה בכל זאת שומע לו יותר ממני? זו תופעה שאנחנו רואים אותה כמעט בכל בית. אבל הבעיה היא שזה לא רק בגיל 15-16, הבעיה היא שאתה שומע כבר ילדים בגיל 3-4 מדברים ככה. לא זה, לא בא לי. ילד קטן, קטן שבקטנים, כבר מדבר בצורה כזאת לאבא ואמא. ואנחנו היום ננסה לעמוד על נקודה, ננסה להרחיב אותה, לפתח אותה, מה שאפשר, מה שאפשר. אם תרדמו, והיה זה שכרנו. לפחות הצלחתי להרגיע אתכם, להרדים אתכם, זה כבר טוב. אתם תבואו רעננים הביתה, דשנים ורעננים יהיו. זה יפה, זה כבר חשוב. זה מביא לתועלת גדולה אחר כך כשחוזרים הביתה. האישה רואה שהבעל חוזר רענן, שמח, רגוע. היא מבינה שזה היה שיעור טוב. אז בואו ננסה. בכל בית יש מצבים טובים בבית. זמנים יפים. הילד חוזר הביתה עם תעודה. האבא מסתכל, טוב מאוד, טוב מאוד, טוב מאוד, טוב מאוד, טוב מאוד, טוב מאוד. יואו ג'ברק, יואו כפרה עליך, נשמה שלה, בוא נשיקה, בוא. איזה נחת אתה עושה לאבא, אין. יום אחד, הבן שלו עלה לספר תורה, קם איזה שם איזה קטע יפה, סלסל אותו. אנשים באו לאבא אחרי התפילה, תקשיב, יש לבן שלך קול. איזה סלסלן, חבל לך על הזמן. הוא לא שר אומר, איזה יופי, תענוג לשמוע את הבן שלך. אבא בא לבן, תשמע, אתה עושה לי כבוד, אתה עושה לי נחת. יפה או לא? עד כאן זה בסדר? בסדר או לא? עד כאן חיובי. למחרת. אבא מקבל טלפון מהמחנך בכיתה. שלום. זה אבא של מוטי? כן. תקשיב, כבוד האבא, מדבר המחנך של הבן שלך. אני רוצה להגיד לך שההתנהגות שלו בלתי נסבלת, חצוף ממדרגה ראשונה, כבר שבוע שלם שהוא לא הכין שיעורים, הוא מפריע לי באמצע השיעור, אני לא מוכן לקבל את הבן שלך יותר לכיתה, עד שההורים יבואו לפה קודם כל להסדר. וסליחה שאני מתפרץ, כי הוא כבר עבר כל גבול. תודה. טאק, ניתק את הטלפון. אבא מתחמם. חכה. אני אגמור את העבודה, אני אבוא הביתה. חכה, הוא לא יודע מה מחכה לו ממני. טוב. אבא אמר לאמא, תגידי לי, שמואל, שהיום הוא לא יורד למטה לשחק, שיחכה שאני אחזור מהעבודה, אני צריך לטפל בו על מה שהיה היום בבית הספר. אמא אומרת לשמואל, תקשיב, שמואל, אבא חם עליך. אתה לא יוצא היום למטה,
אבא אמר שתחכה לו בחדר שינה שלך. ליד הארון תחכה. מול המראה, ליד הארון. אז הוא כבר מדמיין, אולי הכוונה היא לעשות מהארון ארון קבורה. אבל לא מבין מה הקטע של המראה. שאני אראה איך זה קורה, שאני... בקיצור, האבא בא, אש, אש, אש. איפה שמואל? חכה לך בחדר ליד הארון. שמואל, רועד, הילד רועד. שמואל, תקשיב טוב. נמאסת עליי, נמאסת עליי. אתה חושב שאתה תמשיך ככה? תקשיב טוב, תקשיב טוב. אם אתה תמשיך לעשות איתי את המשחקים האלה, אני מוחק אותך. אתה תהיה מחוק אצלי. אבא מלא עצבים. אם אתה תמשיך ככה, אתה לא תהיה הבן שלי. שמעתם? שמעתם את הסגנון דיבור? זה. זה ההרס והחורבן. זאת אומרת כך, יש את הזמנים היפים, נשמה אוהב אותך, נשמה, חיים של אבא, עיניים של אבא. אבל שמה זה לא עיקר האהבה. מגיע מצב שהבן זייף. לא עמד בקריטריונים של אבא ואמא, מה עכשיו אתה אומר לו? בטבע, בטבעו של עולם, שאבא ואמא ברגעים האלה, בשעת כעס, שולחים מילים שעכשיו אני לא אוהב אותך. עכשיו אני לא שונא אותך. אני לא סובל אותך עכשיו. אתה בלתי נסבל. לך, ילד רע. כנס לחדר, לא רוצה לראות אותך. אבל אבא, תקשיב. אבא, תקשיב, תשמע אותי. לא רוצה לשמוע אותך אפילו. פה הילד חווה. אבא לא אוהב אותי באמת. האהבה של אבא אליי היא אהבה התלויה בדבר. אבא אוהב אותי על תנאי. תעודה טובה, אם אני מתפלל יפה, אם אני מתנהג יפה, אז יוצא שאבא באמת לא אוהב אותי. הוא אוהב את התפילה, הוא אוהב את ההתנהגות הטובה, והוא אוהב תעודה טובה, אבל לא אותי. לא אותי. בתפילה אנחנו אומרים, יש קבלת עול מלכות שמיים. שמע ישראל, השם אלוקנו, השם אחד, ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך. אנחנו אומרים ליהודי, תאהב ואהבת, ציווי, ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. אבל לפני כן יש הקדמה. אהבת עולם אהבתנו, השם אלוקנו. לפני שמע ישראל, בתפילה יש אהבת עולם אהבתנו, השם אלוקנו. מה זה אהבת עולם? בורא עולם, אתה אוהב אותי, אהבת עולם, אהבה תמידית. גם כשאני טוב וגם כשאני לא טוב. השם אוהב אותך אהבת עולם. אהבת עולם זה אהבה גם כשאתה עושה את רצוני, גם כשאתה לא עושה את רצוני. חביבים ישראל שנקראו בנים למקום. בנים אתם להשם אלוקיכם. הקדוש ברוך הוא קורא לנו בני בכורי ישראל, כשהיינו במצרים בממתת שערי טומאה. אז הוא קורא לנו בני בכורי ישראל. אהבת עולם אהבתנו.
וכשהשם משדר לנו כזאת אהבה, אז כמים הפנים לפנים, אומרים לך, נו, אז ואהבת את השם אלוקיך. אהבה מביאה אהבה. אבל כשבן שומע מאבא שלו את המילים, נמאסת עליי. איי. כשבן שומע מאבא שלו את המילים, צא, לא רוצה לראות אותך בכלל, לך מפה. אתה עושה לי בושות, תזוז מפה. אז הבן אומר לעצמו, אבא לא אוהב אותי באמת, תראה איך הוא מוכן לזרוק אותי. תראה איך הוא לא רוצה אפילו להסתכל עליי, סימן שהאהבה של אבא היא לא אמיתית. לזה קוראים בשפה המקצועית, לחתוך את החבל. לחתוך. לחתוך את החבל. מה הפירוש? אתם יודעים שיש, כשאימא נמצאת מעוברת, יש לה בתוך הבטן עובר. תינוק, בתוך הבטן של אימא. מאיפה התינוק הזה אוכל? שותה? נושם? איך הוא חי? מאימא. הכל מאימא. הוא לא יכול לחיות לבד, הוא חייב את אימא. מאיפה הוא מקבל את האוכל מאימא? דרך מה? יש חבל שנקרא חבל הטבור. ומהחבל הזה, האימא מעבירה לעובר שבמעיה חמצן, שתייה, אוכל, כל מה שהוא צריך, הוא מקבל דרך החבל. מה קורה אבל? אם יהיה מצב שמישהו יעשה איזשהו מספריים ויחתוך את חבל הטבור כשהעובר במעי אמו, מה יקרה לעובר? ימות. האמא ממשיכה לתת חמצן, אוכל, שתייה, אבל העובר מת. למה? למה הוא מת? אבל האמא ממשיכה להעביר. כן, אבל זה לא עובר. כי חתכו את החבל. כשאבא אומר לבן שלו בשעת לחץ, בשעת מתח, בשעת כעס, נמאסת עליי, לא רוצה לשמוע אותך, לך, לא סובל אותך, כל מיני מילים כאלה שמתפרצות בטבעיות, בספונטניות, בשעת כעס, זה נקרא לחתוך את החבל, זה נקרא לחתוך את הקשר. טוב, עובר יום יומיים, חוזרים חזרה לשגרה, ואבא כבר התפייסו. התפייסו, אבא אומר לבן, נו, מתוק שלי, בוא נצא לטיול, בוא נלך, בוא נקנה לך אופניים, בוא זה, בוא. ואבא רואה, תשמע, כמה שאני נותן לו וכמה שאני משקיע, הוא לא, אתה לא רואה שהוא, וואו, אין על אבא, אין כמו אבא. מה קרה? התשובה היא, אתה יכול עכשיו לתת אופניים כמה שאתה רוצה, תיתן כסף כמה שאתה רוצה, כבר חבל הטבור נקרע. כבר קרעת את החבל, אחי, קרעת אותו, קרעת. איי, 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 איי. אני לא יודע אם אתם קולטים את העוצמה של המסר. זאת אומרת שעיקר האהבה, אומר רב אושר. אתה יודע מתי זה עיקר נתינת האהבה לילד? לא בזמנים היפים. בזמנים כשאתה כועס עליו. כשאתה כועס עליו, והוא בא לך עם תעודה הכי גרועה, והמחנך שלו שלח לך מסר הכי שלילי, אתה קורא לבן שלך ואתה אומר לו, תקשיב טוב, אבל טוב טוב. תדע לך, שמעתי מסר קשה מאוד מהמחנך שלך.
אבל עם כל הכאב שיש לי, אתה ממשיך להיות הבן האהוב שלי. אני אוהב אותך, אבל תדע לך שאני כועס וכאוב עד עמקי נשמתי. אבל אני ממשיך לאהוב, זה לא פגע באהבה שלי אליך. פה הבן קולט, הנה, הנה, הנה האבא שלי, הנה. זה האבא, זה. הוא אומר שהוא כועס עליי, הוא אומר שהוא כאוב בגללי, הוא מלא עליי עד השמיים, אבל זה לא פוגע באהבה שלי אליך. היום, היום, לפני השיעור, קיבלתי טלפון מאימא אחת, כן? שאלה, יש לה בן? ירד מהדת. ירד מהדת. גיל 17. ירד מהדת. הוא הודיע לאימא שהוא השבת עושה שבת בים. בים. מה יש בים? קידוש? לחם משנה? מה יש בים? שבת בים. אין שם ספר תורה. אתה הוראת לדעת. כן, בים. שבת בים. אין דגים ו... שבת בים. האימא שלחה לו מסר דרך הבת שלה. תגידי לו, שאם הוא השבת עושה שבת בים, אנחנו עדיין בדרך, ולא עוד לא הגענו לשבת, לכלום. אני מוחקת אותו. זה המיוחד שיש כאן. כששאלו אותי את השאלה, הבנתי למה הוא שבת בים. אמא שאומרת כזה משפט, אם הוא לא יבוא שבת אליי, הוא יעשה אותה בים, אני מוחקת אותו, הבנתי, הנה, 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 הנה הפרץ, הנה הבן אומר, הבן אומר, ראית מי זאת אמא שלי? היא לא אוהבת אותי באמת. הוא כל הזמן יודע, אם אני לא אלך בתלם שלה, היא מוחקת אותי. זה אהבה זה? אתם יודעים שאם היא הייתה אומרת לו, לאחותו, תגידי לו, שגם אם הוא יהיה שבת בים, הוא בלב שלי, הוא בנשמה שלי, הוא הכתר שלי, הוא הבן שאני הכי אוהבת. אבל אני אשמח אם הוא יבוא לשבת. יכאב לי אם הוא לא יבוא, אבל הוא הנשמה שלי. 99% שהיה מגיע. איי, כואב, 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 כואב. איזה טעויות, איזה טעויות. תדעו לכם, ילד חייב אבא ואמא. חייב! ככה השם ברא אותנו, שאנחנו חייבים אבא ואמא. אבל אם אבא ואמא בשעות כעס ומתח ועצבים חותכים את הקשר עם המילים, עם המילים שלהם חותכים את הקשר, יש כאלה לא. אחד אמר לי, אני לא אומר לבן שלי כלום, אני רק מפרק אותו מכות. אני לא אומר כאלה מילים, נמאסת עליי. אני רק מסדר לו את הגב. הוא אומר, מפריד חוליה חוליה, שלא יהיה פריצת דיסק. אז אני מפריד את החוליות, מותח, מותח שיהיה, שהכל יהיה רפוי, רפוי, גב רפוי. אומר אחר כך הילד שוכב במשך 3 ימים, ללא תנועה. אמרתי לו, זה גם מחיקה. זה גם חותך את הקשר. יש שפת הדיבור, יש שפת המעשים. זה לא משנה איך אתה חותך את הקשר. רק שהמילולי הרבה יותר מסוכן, כי זה ישר לנפש. במעשים זה פוגע בגוף ומשם על הנפש. הדיבור ישר לנפש. איי. לא יאומן, לא יאומן. אבל זה עוד קטן מה שאני אומר לכם עכשיו. אבא, תדעו לכם שלזכות לראות דור ישרים מבורך, זה לא כזה קשה. ממש לא קשה.
כולם אומרים, איזה דור קשה, איזה דור. ממש לא קשה. כי בטבע הילדים רוצים את אבא. אתם ראיתם פעם את הילדים הקטנים, איך הם נראים? ילד קטן, בן 7-8. איך זה נראה ליל שבת? הוא אוכל את הסעודה שלו, את מה שיש לו בצלחת. מה קורה לילד שגמר כבר לאכול את המנה שלו? עושה סיבוב, קם מהכיסא, בא לכיוון האבא, מתיישב לאבא על הרגליים, מתחיל לאכול לאבא מהצלחת. תגיד לי, מה איתך? זה צלחת של אבא. מה עובר עליך? מה? מה אתה, זה צלחת של מישהו אחר. מה אתה? גמרת את שלך, תגיד שאתה רוצה עוד מנה. מה אתה בא לאכול מהצלחת של אבא? מה התשובה? חז"ל אומרים, ברא קרעא דאבו. הבן זה רגל של אבא. בן לא רואה את עצמו יחידה נפרדת מאבא. בן מרגיש, אני הרגל של אבא, אני חלק מאבא. צלחת של אבא זה צלחת שלי, מה זאת אומרת? הפה של אבא זה הפה שלי, זה לא פה אחר. אנחנו אותו אחד. אבא, אני רוצה לישון לידך, אבא, אני רוצה לאכול מהאוכל שלך. ישקני מנשיקות פיהו. ככה זה ילד, ככה השם ברא אותם, את הילדים, שהם מרגישים חלק מאבא בי, חלק. אם אנחנו רק לא היינו הורסים את זה, לא הורסים את זה, זה היה ממשיך ככה גם בגיל 16, 17, 18, 19, הילד אחריך, מושכני אחריך נרוצה. הילדים היו רצים אחרינו. אז איפה הבעיה? הבעיה היא שברגעים הקשים אנחנו חתכנו את הקשר. בשעות כעס, הפליטות פה, בשעות המתח והלחץ של יום שישי, זוז כבר! זוז כבר מפה! לך! אתה רק מפריע לי! איי, איי, איי. אחר כך הבן יושב בשולחן שבת, אבא שלו אומר לו, יוסי, תשיר, תשיר. נו, נשמה, תשיר. אתה יודע שזה משמח את אבא כשאתה שר. יוסי, תשיר. מה קרה? יוסי. גומר את האוכל, ברכת המזון לבד. הולך לחדר לישון. מה קרה? האמא שואלת, מה קרה? מה עשית לו? כלום. לא מבינים שכבר הוא כבר בנשמה נחתך, נחתך בפנים. חתכו אותו. הוא כבר קלט שאבא זה לא אהבה אמיתית. אהבה תלויה בדבר, בטל דבר, בטל אהבה. אהבה שאינה תלויה בדבר. בטל דבר, לא בטל אהבה. אם רק נשמור על הרגעים האלה, בשעת כעס, אני כועס עליך, אבל אני אוהב אותך. איי, איי, איי. אני פה רוצה להגיד, אבל מפה אני עכשיו מגיע למקומות, אבל הכי קשים. לא יודע למה אני פה מרגיש, כן? שאני יכול להשתחרר. גם בגלל שאין פה אף אחד. אז אני מרשה לעצמי לדבר, כי אתם יודעים איפה זה הכי קשה? אבל אל תכעסו עליי, בזוגיות. איי, איי, איי. זוג בתחילת דרכם. איך האישה מדברת לבעל בתחילת הדרך? מוטי, מוטי, קוסטי. אפשר להציע לך קוסטי? תודה רבה, איזה אשת חיל. ומה אתה מעדיף, עוגה כושית או עוגת, עוגת מיץ? אז הוא אומר לה, תראי, זה לא משנה, תביאי משניהם. תביאי את שני הסוגים. בשמחה מותי,
מוטי, איך ההוגה? אתה חושב שכדאי לשפר משהו בהוגה? אז הוא אומר לה, לא צריך לשפר כלום. עצם זה שאני יודע שזה את הכנת, זה מבחינתי הכל. ככה זה בכל בית נורמלי בתחילת הדרך. תבוא לאותו בית, לאותו בית, לא לבית ממול. לא לבית שמעל ולא לאותו בית. כנס לאותה דירה. תשמע את אותו זוג שנה אחרי. שמרחי. מוטי. כן. לשטוף סלון. מוטי. כלים. איפה מוטי אתה רוצה קוסטי? איפה? שום דבר. סלון. כלים. כביסה. מה איתך? יצאתי לחברות. אני רוצה לחזור, אני רוצה לראות הברקה. טוב, תגיד לי, אני שמעתי יותר אומרת הגברת הזאת לפני שנה, מציעה קוסטי, עוגת מיץ, עוגת קקאו. מה קרה לה? בוא, אני אגלה לכם את הסוד! אני אגלה לכם את הסוד! אחרי 3 חודשים פרץ ויכוח. פרץ ויכוח. איפה להיות שבת? היא רצתה להיות שבת אצל אמא שלה. הוא רצה להיות שבת אצל האבא שלו, אצל ההורים שלו. ויכוח. ויכוח, וזה נורמלי שיש ויכוח. הכי נורמלי שבעולם. היא לא הסכימה ללכת להורים שלו שבת. היא עמדה על דעתה. אתם יודעים מה הוא אמר לה? טוב, תקשיבי טוב. את רוצה שנלך להורים שלך שבת? אין בעיה. אני לא אתווכח איתך. אבל תדעי לך שיצאת לי מהאף. תגיד, קשה לי, תגיד, כואב לי, תגיד, זה מעצבן אותי. אבל הוא אמר עוד כמה מילים, הוא אמר עוד כמה מילים שמה, מילים שמסמלות דחייה, שנאה וחוסר אהבה. ואז הגברת קלטה שהבחורצ'יק שלה אוהב אותה רק שיש עוגת מיץ וקקאו ושוקולד, וכשהיא עושה את מה שהוא אומר לה, אבל אם אני טיפה אבקש משהו אחר, הוא כבר לא אוהב אותי. אם ככה, כבר אין לי מה לתלות בך תקוות. איי, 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 מה, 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 מה. מותר שיהיה ויכוח. מה נאמר בוויכוח? איזה מילים נפלטות לך מהפה? כשאישה כועסת על בעלה, תכעסי, תכעסי. תדע לך שאני מאוד כאובה. תדע לך שאני מאוד כועסת. איך אומרים? לגיטימי, אינטגרלי, אינפורמלי. מקובל. אבל לבוא ולהגיד, עשתה עליי, לא סובלת אותך, שתוק, שתוק, לא יכולה לשמוע אותך. זה נקרא לחתוך את החבל. זהו, זה חותך את הלב, חותך את הלב. ופה, פה צריך להיזהר. טעמה כי טוב סחרה, לא יכבה בלילה נרה. לילה! יש מצבים של לילה בבית. יש מצבים שהבעל הוא נראה כמו הלילה, כמו החושך הוא נראה הבעל הזה. קבעה איתו שעה, אחר הגיע אחרי 1.5 שעות. אצל האשת חיל לא יכבה בלילה נראה, גם בשעת לילה. כשהבעל עושה לה חושך בעיניים, היא כועסת. אבל היא ממשיכה להאיר לו פנים. אני כאובה מאוד, אני כועסת,
אבל אתה עדיין האור שלי. אתה עדיין בעלי האהוב והחשוב. ואני מבקשת ממך שזה יותר לא יחזור. היא לא חותכת קשרים. היא לא חותכת את המס, את ה... לא רוצה לראות אותך. אתה הלילה לא נכנס הביתה. תישן בחדר מדרגות, זה לא מעניין אותי. לא ככה, לא ככה, לא ככה, לא ככה, לא יכבה בלילה נרה. איזה יסוד, איזה יסוד, איזה יסוד. אומר רב אושר, כשאתה בעצבים, בכעס, בא לך להוציא את המילים הכי קשות, הכי קשות. ובמקום להוציא את המילים האלה, המפחידות האלה, אתה נלחם עם עצמך. ואתה אומר לבן שלך, לבת זוג שלך, תדעי לך שעם כל הכאב, את עדיין האישה הכי חשובה לי, הכי אהובה לי. זהו. ותדעו לכם שהרבה פעמים ילדים בכוונה עושים בלגן, כדי לבדוק האם אבא במצב הזה אוהב אותי או לא אוהב אותי. ילדים רוצים להרגיש עד כמה אבא איתי, עד כמה אבא אוהב אותי. אז ילדים מעוררים מצבים של עצבים כדי לחוש האם אבא במצב הזה הוא אבא או שהוא עכשיו אויב שלי. היי, היי. בעידנא דמשיחא חוצפא ישגא. למה? חז"ל אומרים שלפני שיבוא המשיח, היוקר יאמיר. יוקר. מה זה היוקר יאמיר? הכלכלה. הכלכלה תעלה. יאמיר! יאמיר זה תהיה גבוהה. היוקר יאמיר. לפני 60 שנה, מי שהיה לו דירת חדר וחצי, איזה חיים יפים, תענוג. מה יש? יש לו 10 ילדים דירת חדר וחצי. איך ישנים? מה זה? יש לנו דירת חדר, אבל הילדים ישנים אחד על השני, בקומות. מזרונים, על הרצפה. הכל טוב, חוויה, ישנים ככה, הכל... היום? מה זה חדר וחצי? כל ילד צריך חדר לבד. אין לישון עם עוד אח באותו חדר. אין כזה... לישון, הוא חייב שיהיה לו חדר לבד, ספרייה לבד. הכל שלו, פינה שלו, פינת החי. הכל לבד. גם לכלב יש חדר לבד. כולם עם חדר לבד. עכשיו, זה לא מספיק. צריך גם שיהיה לך רכב, לאישה רכב. זה גם לא מספיק. מה, אין לך בריכה? מה, אין לכם בריכה בחצר? מה, לא החלפתם מטבח? תגידי, אתה רציני? אנחנו כל שנתיים מחליפים. כולם, יש שפע אמנם, אבל הלחץ, הלחץ, היוקר, אתה כל היום סביב הכסף לקנות עוד רכב ועוד מטבח ועוד סלון ולהחליף את החדר שינה ואז אנשים נמצאים במתח, בלחץ, סביב הכסף, סביב האופנה, אתה בלחץ כל הזמן. אתה לא, היא לא יכולה ללבוש את אותה שמלה שהיא לבשה באירוע הקודם. היא לא יכולה ללבוש אותה עכשיו. זה עוד 1,000 שקלים. מה, היא תבוא עם אותה שמלה של האירוע הקודם? איך אפשר? את לא מתקדמת. איי, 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 איי. כולם בלחץ, בלחץ, בלחץ. מרוויחים 20,000 שקל, אבל לא סוגרים את החודש. ככה זה. ואז ההורים במתח, במתח, בלחץ, במתח, בלחץ. מה קורה כשההורים במתח ובלחץ? הפליטות פה בבית, השם מרחם. עזוב אותי, אין לי זמן בשבילך. אל תשגע אותי, אתה משגע אותי, תזוז ממני כבר.
הילדים בבית רוצים קצת יחס, קצת צומי, אבל ההורים במתח, בלחץ. הפליטות בחופשי חודשי, בעידנה דמשיחה חוצפה יסגה. יהיה כזאת חוצפה, אבל ממה החוצפה? מההורים, מהאבא ואימא, שבגלל הלחץ שהם נמצאים, הפה שלהם משתחרר חופשי. ואז הילד מרגיש כבר אבא לא אוהב אותי, אז כמה עם הפנים לפנים, לא שם עליך, אז על מי אתה שם? על החברים שלי. איי, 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 כחות השני שפתותייך. אומר שלמה המלך, החכם מכל אדם, שני, שני, זה צבע אדום, עז. צבע אדום, עז, מסמל פגמים, ויצא הראשון אדמוני. כחות השני שפתותייך, אומר שלמה המלך, את יודעת, שגם כשאני במצב של שני, של אדום עז, גם כשאני במצב של פגמים, השפתיים שלך זה כמו חוט שמחבר ומקשר ותופר ומאחד. כחוט השני שפתותייך, הפה שלך, הוא משבח אותה, הפה שלך גם בזמנים הקשים ממשיך לשדר קשר כמו חוט. שמחבר ותופר ולא קורע את הקשר. אין לך שבח גדול מזה. ומתברך נווה. גם כשמגיע המצב של מדבר, שממה, את ממשיכה להיות נווה, לשדר את הטוב, את האהבה, את לא, לא שוברת את הכלים. היי, רבותיי, איך זוכים לזה? פה מגיע דרך הבעל שם טוב. ישבתי השבוע באיזה אירוע ליד, בחתונה. ישב לידי אבא. האבא מספר לי שלבן שלו היה פאות מסולצלות. ככה יפות. הוא אומר, איזה פאות מתוקות היה לו. ילד מתוק. יום אחד, גיל 15, הלך לספר, חזר הביתה, עשה חלקה לפאות. לא מאחורי האוזן, קרחת. אפילו לא קטנות. חלקה, פרק אותם. רואים את הגולגולת. אבא אומר, 3 ימים לא יכלתי לפתוח את הפה מההלם, מהצער, מהעוגמת נפש. רק מהכאב, אחרי 3 ימים, אמרתי לו שיקח את החפצים ויחפש בית אחר. אמרתי לו, נו, ומה עם הבן שלך היום? לא, היום הוא כבר לא דתי, אין עם מי לדבר. הבנתי. מה נותן לך את הכוח? שגם במצבים האלה אתה לא תזרוק את הבן שלך לכל הרוחות. פה נכנס דרך הבעל שם טוב. דרך הבעל שם טוב מלמדת אותך שכל פגם שאתה רואה אצל השני, כל שכן אצל הבן שלך ואצל האישה שלך, אתה צריך להבין שגם אתה כזה, אתה לא יותר טוב ממנו. ואז כשאתה רואה את הבן שלך, את ה... מה שקורה אצלו. אבא, תזכה אותי להכיר שגם אני כזה, ומה שאני לא עושה את זה, זה בגלל הרחמים שלך. אז אתה רואה אותו, כואב לך, זה כואב! אבל אתה אומר לו, בני, בני, אני אוהב אותך אהבת נפש, אבל כואב לי מה שעשית. כואב לי עד עמקי עמקי נשמתי. אבל אני אוהב אותך, וזה מילים אמיתיות! זה לא בלוף, אני אוהב אותך. איך אתה יכול לאהוב אותו? כי גם אני כזה, אם השם לא ירחם עליי, גם אני אעשה את זה. רק השם מציל אותי. הכוח לשדר אהבה גם בזמנים הקשים,
זה רק אם אתה הולך עם אמונה, שזה מאת השם. שהשם רוצה להראות לי שגם אני כזה. את הפגם שלי דרך הילד, דרך האישה. וזה נותן לך, בלי אמונה לא מחזיקים מעמד, רבותיי. אם אין עבודה על אמונה, עבודה. אבא, זה לא הוא, זה לא היא, זה אתה קורא לי בסיפור הזה. הבית מתפרק לרסיסים. היי, איזה ענק זה. זה היסוד, זה הכיוון, רבותיי. תדעו לכם, שלום בית, זה לא קשה. זה לא משהו שהוא בלתי... זה לא משהו שהוא... כוכב, משהו בכוכבים. מה העבודה? אל תקלקל. אל תהרוס. אתה אומר בחופה, אשר ברא ששון ושמחה, הוזון וחלו, ג'ילו ורינו, אהבו ואחוו, שולם ורעות. איפה כל זה נעלם? אתה מברך בשם ומלכות. ברוך אתה השם, משמח החתן עם הכלה. אתה אמרת את זה, עם ברכה, וכל הציבור אמרו, אמן. מה, אז איפה זה נעלם? התשובה היא, אני בראתי. אם ברכת בשם ומלכות, בראתי את זה. בראתי את זה, נתתי לך את זה. ואיפה זה נעלם? אהבה ואחווה, שלום ורעות. בכעס, כל הכועס, כל מיני גיהינום שולטים בו. ובגיהינום הזה, חתכת שם את החבלים. יעקב חבל נחלתו. אתם יודעים למה ליעקב יש את הנחלה הזאת שכל עם ישראל מתייחס אחרי יעקב אבינו? כי הוא תמיד שמר על החבל, על הקשר הטוב, וישראל אהב את יוסף מכל בניו. כמה שיוסף היה מדבר לשון הרע על אחים שלו, אבא, הם אוכלים עבר מהחי, אבא, הם מתעסקים עם בנות כנען, אבא, אבא, אבא. מה יעקב היה צריך? תפסיק, לשון הרע, לך. וישראל אהב את יוסף מכל בניו. מכל מה שהוא עשה לו וסיפר לו סיפורים על בניו, הוא המשיך לאהוב אותו. אהב אותו. זה מה שנתן ליוסף את הכוח להחזיק מעמד גם כשהוא היה במצרים. כי יעקב אבינו אהב אותו גם כשהוא היה מדבר לשון הרע. גם כשהוא היה מלכלך על אחים שלו. גם וגם וגם בכל זאת הוא אהב אותו ועוד עשה לו קטונת פסים. הפוך ממה שמקובל להסביר את זה. זה הישראל. יעקב חבל נחלתו. יעקב תמיד דאג שהחבל יישאר איתן. שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך. שופטים. השופט, הוא אומר את התיאוריה. צריך להיות ככה, צריך להיות נחמדים אחד לשני, צריך להיות נדיבים, צריך לשמור על החוק. שופטים. השופט, הוא אומר את הכיוון. אבל יש מצבים שאין לך חשק עכשיו לשמור על החוק. שעה מאוחרת בלילה, שתיים בלילה, אתה כבר עייף, אתה רוצה לנסוע הביתה, אתה רואה רמזור אדום. בוא נה, אין פה אף אחד. בוא ניסע באדום, אין פה אף אחד. מי דואג שהחוק יישמר גם כשלא בא לך? מי דואג שאתה תעשה את מה שצריך גם בזמנים שאין לך חשק? זה השוטר. שוטר מלשון שיטה. שיטה. קו, קו ישר. השוטרים שומרים על השיטה. על השיטה, על הקו. בלי שוטרים, אתה תשמור על החוק כשזה יסתדר לך, כשיהיה בא לך, כשכיף לך.
אבל טיפה קשה לך, טיפה לחץ, אתה תיכנס בתמרור עצור, אתה תיכנס ברחוב ללום, אתה תעשה מה שאתה רוצה. השוטר דואג שאתה תשמור על מה שצריך גם בזמנים הקשים. יוצא שמה העיקר, השופטים או השוטרים? השוטרים. העיקר, העיקר, אתם ניצבים היום כולכם, לא בזכות השופטים. השופטים, שמענו אתכם, אבל העיקר זה לשמור על הכללים בזמנים הקשים, זה השוטרים. ראשיכם, זקניכם ושוטריכם, כל איש ישראל. השוטרים הם אלה שנותנים את כל הכוח לשופטים. בלי השוטר, בלי להיות חזק ברגעים הקשים, לא להוציא את המילים הלא טובים מהפה. כל השופט שלך לא יעזור לך כלום. אתה תגיד לבן שלך, אתה יודע, צריך להתנהג ככה, ואדם, אדם צריך שיהיה לו דרך ארץ ונימוס. הבן שלך אומר, לא, לא רוצה לשמוע את האבא הזה, לא רוצה לשמוע אותו. הוא לא רוצה לשמוע את אבא. למה? כי לאבא אין שוטר. אבא ברגעים הקשים מוציא את המילים הכי גרועות מהפה. חותך את כל החוקים! אתה רוצה להיות אתם ניצבים היום כולכם? טפכם, נשכם וגרך אשר בקרב מחר. כולכם? חייב שיהיה לך שוטרים. חייב שאתה תשמור על החוק, על הקו, על השיטה, על המסלול, גם כשקשה לך. אני לא אומר לכעוס, כולנו כועסים. אבל גם כשאתה כועס, תשמור על הפה. לא להוציא מילים שעלולות לחתוך את הקשר בינך לאישה, בינך לילד. רבותיי, אין על היסוד הזה, אין. אם רק נשמור עליו, נשמור עליו. קנינו את עולמנו. הילד שלך יהיה לידך. האישה שלך תהיה לידך. עולמך תראה בחייך. תענוג, תענוג. הלוואי, הלוואי. בואו נהיה בתפילה, בורא עולם. תשמור עלינו. תשמור עלינו ברגעים הקשים. שלא נעשה שטויות. שלא נפלוט שטויות מהפה שלנו. לא על ילדינו, לא על נשותינו, לא על בעלינו. שנזכה, נזכה, אלוקיי, נצור לשוני מרע. שאני אפסיק להגיד לבן שלי, ילד רע, את אישה רעה, נצור לשוני מרע. אתם יודעים מה יהיה ההמשך? פתח ליבי בתורתך, ואחרי מצוותיך תרדוף נפשי. משם מגיעים לכל הישועות. יהיה רצון שנזכה כולנו ללכת בדרך האמת, אמן, כן יהיה רצון. אנחנו עדיין בדרך. עוד לא הגענו לכלום. וזה המיוחד שיש כאן.